היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. לפני שנתחיל בסרטון של שאלות ותשובות, אני חייבת להגיד לכם תודה ענקית, תודה רבה רבה. אני קוראת את כל ההודעות שאתן כותבות לי בפייסבוק, בהודעות פרטיות, הודעות מאוד ארוכות של סיפורי חיים. אתן כל כך מרגשות אותי, אני כל כך אוהבת אתכן חזרה. אני פשוט מתנצלת שאני לא מצליחה לענות לכולכן, אבל אני כן קוראת את כל ההודעות, כי חלקכן רשמתם לי. אני מקווה שתראי את ההודעה שלי, אני מקווה שאת קוראת, אני מקווה שיעבירו לך את ההודעה שלי. אז כן, אני קוראת את הכל, אני פשוט לא מצליחה לענות לכולן, וזה המקום שאני באמת רוצה שתדעו, הרי אני לא מפרסמת את השמות, שאני כן קוראת כל הודעה שאתן כותבות לי. וההודעה השנייה, לפני שנתחיל בסרטון, פתחתי ערוץ חדש, והוא ערוץ הוולוגים. מי שלא מכירה, אני אשים לכם קישור כאן למטה בתיבת המידע וגם על גבי המסך. בערוץ הוולוגים בעצם אני משתפת אתכם מה קורה מאחורי הקלעים של המכון שלי ומה קורה מאחורי הקלעים של החיים האישיים שלי. כך שחשוב שתסתכלו גם שם, כי יהיו שם בקרוב גם כמה דברים שקשורים לערוץ המקצועי. אז אם אתם עדיין לא רשומות, אני אשמח שתירשמו גם שם ותגלו גם שם עוד דברים חדשים. זה לגבי ההודעות האלו. כמובן שיהיו שם גם דברים שקשורים לצד האישי יותר. אני אכניס שם גם הרבה מאוד דברים שקשורים לטיפוח, לאיפור, לדברים שאני כן ממליצה, דברים שאני התאכזבתי מהם ואני מזהירה לא לקנות אותם. מי שמתחברת לטיפוח ואיפור, אני בטוחה שתמצא עניין גם בערוץ הוולוגים. אז טוב, אז בואו ניכנס לסרטון של שאלות ותשובות. באמת הצטבר לי המון, אני לא הספקתי באמת להכין סרטון של שאלות ותשובות, כי היה חשוב לי לערוך כמה סרטונים שאני הכנתי אותם וצילמתי אותם, וכמו שאתן יודעות היום אני עורכת את כל הסרטונים, אז הכל בעצם נופל עליי, אז אני די קצרה בזמנים. אז טוב, אז בואו נעבור לשאלה הראשונה. היי רחלי, לפני מספר ימים התחלתי לצפות בסרטונים שלך ביוטיוב ומאוד אהבתי. אני בונה ציפורניים 14 שנה בטבילה. אני רואה שאת כל הקישוטים היפים והבייבי בומר עושים באקרילי מכחול. שוקלת האם כדאי לעבור לנסות לעבוד באקריל או אולי יש פתרון אחר. תודה מראש. אני ממליצה לך כן, אם אין לך איזושהי סוג של אלרגיה או בעיה, אני ממליצה לך כן לעבור עם מכחול. יש לזה הרבה מאוד יתרונות לעבוד עם מכחול, ובעיקר בשיטה משולבת. שאלה שנייה, היי רחלי, במקרה אפשר בבקשה לדעת עם איזה מכחול את עובדת? אני קניתי מספר 2, ראיתי את הפרחים שאת מלמדת בשיעור 1 ו-2. אני לא יודעת איזה פרחים את מתכוונת, אם את מתכוונת לציורים או שאת מתכוונת לפיסולים. יש לי כאן לציור את מכחול D5 ויש לי כאן לפיסול גם מכחול. אין לי הרבה מכחולים מכל דבר, אני לא מאמינה בזה שיהיה, זה כמו שיש מכחול, אני בזמנו שלמדתי בבית ספר, מכחול עבודה היה לתלמידה, נגיד מספר 7, ולמקצועית מספר 8, אני לא מאמינה בכזה דבר. אז אין אצלי כמה סוגים, מכחול לפיסול יש לי אחד, ויש לי מכחול לציור אחד, שאני עובדת עכשיו על 2 חדשים. בכלל, כל השאלות האלו על מוצרים והכל, את זה כבר אמרתי בסרטונים קודמים, תמיד תמיד לפנות לענת, היא תשמח לענות על כל שאלה, והיא זמינה בכל שעה ויום. שאלה שלישית, היי רחלי, בוקר טוב, יש לי שאלה, ואם תוכלי לעזור לי, אני אודה לך מאוד. אני התחלתי לקבל לקוחות, הרגע סיימתי קורס בניית ציפורניים, ויש לי בעיה שאני רואה שחוזרת על עצמה, הבנות חוזרות אליי כל פעם בלי ציפורן. הציפורן המלאכותית נופלת בשלמותה עם האקריל, ממש מתסכל ולא מצליחה להבין ממה זה קורה. אשמח לקבל תשובה ממך, תודה ויום טוב. חייבת לציין שאני שמה הרבה דבק וללא בועות. אז אם את שמה הרבה דבק, אני קודם כל ממליצה לך לבדוק את הדבק, כי אני שמעתי בזמן האחרון המון המון בעיות עם דבקים שבנות קנו, שזה גרם להם להתרוממויות. אז תשימי לב, אם החלף דבק, שימי לב לזה. עכשיו לגבי הציפורן שיוצאת בשלמות, יכול להיות שהיה לה התרוממות ללקוחה בציפורן הזאתי, והאקריל התנתק, אם היה לק ג'ל אז היא לא רואה את זה וגם את לא ראית את זה, ואז זה פלאפ, יצא בשלמות. אז גם צריך לשים לב לזה. עכשיו אני לא יודעת אם זה רק ציפורן אחת לכל לקוחה, זה לכל הלקוחות ציפורן אחת,
איזה ביד הדומיננטית, כאילו יש הרבה מאוד מרכיבים שחסרים לי בשאלה שלך על מנת באמת לתת תשובה מלאה. אז מה שאני יכולה להגיד לך ככה בגדול, לבדוק דבק את העבודה, אם זה בכל הציפורניים, אם משהו לא בסדר אז זה צריך בכל הציפורניים, אם זה יד דומיננטית, יכול להיות שזה הבעיה אצל הלקוחה ולא אצלך, ולבדוק אם יש התרוממויות גם בשאר הציפורניים. חבל שזה לא ספציפית, השאלה יותר ממוקדת, ואז הייתי נותנת לך בול את התשובה. שאלה הרביעית, היי רחלי, אני בתחום כמעט 10 חודשים ובקושי יש לי לקוחות. יש לי בעיה, העבודות שלי טובות, הלקוחות יוצאות מרוצות, אבל הבעיה היא שלוקח לי המון זמן. עכשיו פה את ממש כותבת לי שמילוי לוקח לך בין 2:10 ל-2:45, תלוי מה הלקוחה ביקשה, זה מבריח לי את הלקוחות, צפיתי בכל הסרטונים שלך, עוקבת אחרייך ובגדול אני לא עובדת בצורה שונה, אני שמה לק ג'ל, 2 שכבות צבע, קישוטים שהלקוחה מבקשת, אני ממש מתוסכלת מזה, כל הלקוחות עזבו, נשארו 2, שאחת מהן היא חברה שלי והשנייה גם ככה רמזה לי כבר על עניין הזמן, מתארת לעצמי שהיא לא תרצה להישאר בקצב הזה, מה עושים? אשמח שתעזרי, שתייצי לי תודה מראש. תראי, זאת בעיה מאוד חמורה, מכיוון שלקוחה לא תחזיק מעמד אם הזמן עבודה מתארך מעבר, בוא נגיד 1.5 שעות, למרות ששעה וחצי זה גם הרבה זמן. מה שאני יכולה להגיד לך זה פשוט לקחת שעון, לשים לידך ולראות כמה זמן לוקח לך כל שלב בעבודה. הלקוחה חזרה למילוי, שיוף לאפס, התעכבת בו הרבה, סימן שיש לך התרוממויות, ולכן את מתעכבת שם ים של זמן. העבודה עצמה, אם את עובדת במשולבת, כמה זמן לוקח לך מההתחלה, מהרגע שאת שמה את הדבק, עד שאת מסיימת עם המכחול, את כל הציפורניים, כמה זמן הקדשת שם. כאילו כל שלב צריך לקחת 6 דקות, 7 דקות, משהו כזה, כולל הלק, כולל הקישוטים, ואז את באמת מסיימת בשעה. את צריכה לראות ספציפית איפה את מתעכבת, ומשם, או שתכתבי לי חזרה, אם לא תדעי איך לשפר את זה. כי יש משהו בכל השלבים האלו שאת יותר מדי יושבת שמה וזה גוזל לך את כל הזמן. שאלה 5, התחלתי ללמוד בניית ציפורניים ונתקלתי בבעיה. עשיתי בנייה וראיתי שהסילר לא נהיה קשה. ולאחר יום הוא מתחיל להישבר ולא מתייצב כמו שצריך. מה לדעתך הסיבה? כן, אני זוכרת את השאלה הזאת. היא בכלל לא הייתה מובנת לי, לא ניסוח שלה, ואני לא מבינה מה זאת אומרת סילר לא נהיה קשה, הוא לא מתייבש במכונה, אם הוא לא מתייבש במכונה, תבדקי נורות במכונה, אני לא יודעת מה, אולי זה מתאים ללד, מנורת לד ולא מנורת UV, אני כבר לא עובדת כמעט עם סילר, אני עובדת עם טופקוט, אבל השאלה לא כל כך מובנת לי, מה זה מתחיל להישבר ולא מתייצב, אני מתכוונת לזה שהוא מתפוצץ, אז מה שיש למטה זה לח, זה רטוב, וסילר הוא לא אוהב להיות על משטח שהוא לח, הוא אוהב יותר משטח מחוספס, משטח שהוא יבש לגמרי, בהנחה ששמת לק למטה. לא כל כך מובנת לי השאלה, פחות או יותר ניסיתי לענות עליה ממה שאני הבנתי. שאלה 6, היי רחלי, ראיתי את הסרטון של אפקט המראה, נראה מושלם, תודה רבה. שאלה לי, איזה טופ את משתמשת? זה סילר? לא, בדיוק עניתי עכשיו. אני משתמשת רק בטופקוט, כי אני כבר לא משתמשת בסילר, אני עובדת עם לק ג'ל, וגם על ציורים ואקווריום והכל אני שמה רק טופקוט. עכשיו מישהי כתבה לי, והיא כתבה לי המון שאלות, ולא הספקתי לענות, והיא שוב שאלה שאלות. אז יכול להיות שגם השאלות שלה יעניינו אתכן. אז כך, היי רחלי, זה שוב אני, רציתי להגיד תודה על התשובה שנתת לי, את מדהימה ונותנת המון מוטיבציה לי בכל אופן, לא להיכנע ולהמשיך להילחם על החלום שלי בכל מחיר. אני לומדת המון מהסרטונים שלך ומנסה ומיישמת בבית כל הזמן, מרגישה ורואה התקדמות ומקווה באמת להצליח ולהתפתח בתחום הזה, כי זו אהבה שאי אפשר לתאר במילים, ואחרי שחפרתי לך אז יש לי כמה שאלות. אז קודם כל אני מאוד מאוד שמחה שאת לא נכנעת ואת ממשיכה להילחם, ואני מקווה שכל מי ששומעת אותי כרגע עושה בדיוק אותו דבר, כי הכי פשוט זה להיכנע. אז השאלה הראשונה, סליחה, השאלה הראשונה
הלק ג'ל שהצגת בסרטון שאלות ותשובות האחרון של איזה חברה הוא, הלק בבקבוק הלבן. אני כבר משתמשת רק בג'לק, הם לקים טובים, איכותיים, הם עמידים, הם לא דלילים מדי, הם לא שמחים מדי, אני עובדת רק איתם. שאלה שנייה, על איזה מברשות היית ממליצה לציור, פיסול ועבודה עם אקריל וג'ל? אז איך אני אגיד את זה? אני ממליצה על המברשות שלי, אין לי על מי להמליץ, כי אני עשיתי אותם, אני בניתי אותם, אני הנדסתי אותם, אני ישבתי שערה שערה, ואת כל הפרטים לגבי המברשות אפשר להתקשר לענת, הטלפון שלה מופיע בתיבת המידע ובסוף כל סרטון, וניתן לדבר איתה לגבי המספרים שלהם, השמות שלהם, איזה מכחולים יש, מה המחירים שלהם. אני עובדת רק איתם, אני מאוד מרוצה איתם. אני אמרתי שאני פתחתי מכחול עבודה בבניית ציפורניים באקריל, הוא כבר מעל שנה וחצי אצלי. במשך השנה וחצי האלו פתחתי עוד שלושה, יש לי בסך הכל כאן ארבעה על השולחן עבודה, כי על השולחן שלי עובדות גם תלמידות, גם בקורסים מלאים וגם השתלמויות קצרות, ואני נותנת להם לעבוד עם המכחולים שלי. אני בניגוד לשנים קודמות שלא היה לי מכחולים משלי, נורא פחדתי שיקלקלו אותם, שיעשו אותם, כי מכחול עבודה זה כמו מברשת שיניים, לא מעבירים את זה מאחת לשנייה. אני לא פוחדת, אני לא פוחדת כי הם לא נהרסים. המכחולים האלו, אני לא אגיד כולם, אחד מהם, ואני אפילו לא יודעת איזה, כבר שנה וחצי אצלי על השולחן. כך שאני לא פוחדת, והם באמת באמת מכחולים טובים. ככה גם לגבי הציור, לגבי הפיסוי, לגבי הג'ל שהצבתי אותו לבד. אפשר לבוא להתרשם, אפשר לבוא גם להתנסות אם את רוצה. את לא חייבת לקנות, בואי תתנסי ותראי. אם זה מעניין אותך, אני פחות אוהבת לדבר על המחירות בסרטונים אצלי בערוץ ועל דברים שנמכרים אצלי כאן במכון, כי אני באמת לא רוצה שהערוץ הזה יהיה ערוץ של מחירות, ולכן אני תמיד אומרת, תתקשרו לענת, תדברו עם ענת, אני נורא רוצה להישאר רק בצד המקצועי ולעזור ולתת את כל מה שאני יכולה לעשות. אני לא עושה את זה במטרה למכור, ואני הרבה מאוד פעמים בנות אומרות לי, למה את לא אומרת איזה מספר הפקה את משתמשת, באיזה מספר לק את משתמשת, וענת כל הזמן אומרת לי, תגידי, אחרי זה הן שואלות אותי, והן אומרות לי במה השתמשת, אני לא רוצה, אני בכוונה לא אומרת, לפעמים אני אומרת, אבל בדרך כלל אני לא אומרת, כי אני באמת, באמת לא רוצה שהערוץ הזה יהיה מחירתי, אבל עניתי על השאלה הזאת, כי פשוט לא היה לי זמן להגיד לך את כל מה שאמרתי עכשיו בכתב בתשובה בפייסבוק. הלאה, שאלה שלישית, על איזה ראש היית ממליצה לפינישים וסגירות? אני ממליצה על הראש קטן ועל הראש קרחת, וזה לא משנה אם הראש קרחת הוא בזהב או בכסף, העיקר השינון זה מה שחשוב. שאלה רביעית, רכשתי הפקת ניוד של קריאשן, ולאחר הנחת החומר על הציפון יש התרוממויות וכאילו אכילה של החומר, האם זה גם קשור לזה שהפיגמנט חזק יותר בהפקה הזו? ואם כן, מה אפשר לעשות? האם קירבוב עם הפקה ורודה רגילה יכול לפתור את זה? תודה רבה על הסבלנות והסובלנות שלך. לא, אני לא ממליצה לך לערבב את זה עם עוד הפקה, אני ממליצה לך לעבוד בשיטה משולבת כשאת עובדת עם הפקת מייקאפ, עם הפקת, איך קראת לה? הפקת ניוד, הפקה מתקנת, כל כך הרבה שמות יש לה, אבל אותה הפקה, אני ממליצה לך לעבוד בשיטה משולבת, ואז הטבילה שומרת עלייך, וההפקה הזאת היא לא תתנתק מהציפורן. זה לא קשור לזה שזה של קריאשן או של חברה אחרת, רק פשוט צריך לדעת איך לעבוד עם זה, ואני בטוחה שזה יהיה בסדר. ומכיוון שלא הספקתי לענות לה על השאלות האלו, אז היא כתבה לי שוב שאלות. כאשר לקוחה מגיעה למילוי, אחרי שהורדתי את הלק, שייפתי לאפס, מה הם שלבי המילוי? אני תמיד מניחה כדור איפה שצריך למלא, ואז מניחה עוד כדור או שניים על הציפון שכבר הייתה בנויה. האם זו הדרך? פחות או יותר. כי באמת אין לזה חוקים. אם לקוחה חזרה אליי, כשהמילוי שלה מגיע ממש פחות מחצי, אז ברור שאני אניח שני כדורים. אבל אם היא חזרה
ממש לפי הזמן, ויש לה צמיחה פה קטנה, אז ברור שזה רק כדור אחד, אין לזה חוקים. אם הציפורן שלה מאוד רחבה ומאוד ארוכה, והצמיחה שלה ארוכה, אז ברור שאני אניח בין 2-3 כדורים. זה הכל תלוי, מי כוססת ואו שיש לה מבנה מאוד קטן, אז אפילו לא כדור, זה חצי כדור. בגלל זה אני תמיד אומרת לכם, אין חוקים, אין כזה דבר בבניית ציפורניים 3 כדורים, במילוי כדור אחד או 2 כדור, אין כזה דבר, אין חוקים, רק העין המקצועית שלכם, אני אומרת את זה הרבה לתלמידות, אני לא יודעת אם אמרתי את זה בערוץ גם, אבל רק העין המקצועית שלכם יכולה באמת להחליט כמה חומר לשים על הציפורן הזאת, ודווקא לציפורן לידה לא לשים הרבה, כי טבלנו והטבילה הייתה עבה, לא צריך לשים כדור מאוד גדול. עכשיו אני מקווה מאוד אני מבינה שאת עובדת רק עם המכחול, כי את רשמת, לא התעלמת מהטבילה, אז אני מקווה שאת שמה פריימר לפני כן. ובמשולבת, הנה, ובמשולבת, האם אני מורחת דבק על כל הציפורן, טובלת ובונה, או שמורחת רק על הציפורן הטבעית, אחד שצריך למלא? מקווה שהבנת את השאלה. לא, את מורחת על הכל, על כל הציפורן. ובאקווריום את תמיד אומרת לעשות שכבה של טבילה ורק אחר כך להתחיל לקשט, נכון. האם את הבנייה מעל את עושה עם אבקה ורודה שקופה? כן. אני עושה עם אבקה שאני עושה איתה בניית ציפורניים. זה לא אבקה מתקנת. אני עושה עם אבקה שאני עובדת איתה. לא מצאתי סרטון שמראה את כל השלבים, אולי עדיין לא הגעתי אליו. אשמח לדעת אם יש כדי שאמשיך לחפש. יש מעל 250 סרטונים בערוץ, ויש המון סרטונים על אקווריום. יש עכשיו 7 סרטונים על אקווריום שצריכים לעלות לערוץ. אז אני מראה לא את כל השלבים מההתחלה ועד הסוף, כי אני תמיד אומרת שאני לא רוצה שחובבת ציפורניים תיכנס לערוץ ותלמד לבנות ציפורניים, זה לא נכון. אגב, אני ממליצה לכם להיכנס לערוץ הוולוגים, אני דיברתי על זה, על חובבת ציפורניים שהורידה מדריך לבניית ציפורניים, אני ממליצה לכם לחפש את הסרטון הזה בערוץ הוולוגים. אז לכן אני לא מראה את כל השלבים, אני מראה את חלקם, אבל את מקצועית ואת יכולה להבין את מה שאני מראה. אבל אלו גליטרים את ממליצה כדי שהעבודה ממש תבלוט מתחת לבנייה? אבקת אקריל עם גליטרים ובלינג בלינג שהם כאלו, הם כל כך נוצצים מתחת לעבודה, כך שאין משהו שאני ממליצה פחות או יותר. כל הדברים האלו בולטים מאוד בעבודה של אקווריום. זה שאלה אחרונה, שזה לא שאלה, שזה בעצם מישהי שקבע לי פרגון, אבל הפעם, כמו בפעם הקודמת, אני חושבת שהתייחסתי אל זה גם בפעם הקודמת, אני דווקא רוצה להתייחס למישהי שכתבה לי בהודעה פרטית בפייסבוק. אני לא יכולה להגיד את השם, אבל אני אקרא לך אשת חיל, ואת תביני שאני מתכוונת אלייך. את, קודם כל, את נורא ריגשת אותי, כל מה שכתבת לי על עצמך, אני מאוד מאוד התרגשתי לקרוא את כל מה שכתבת לי, ואני אוהבת אותך, אני פשוט אוהבת אותך. אני מאמינה שאת בחורה מאוד חזקה, מאוד מאוד חזקה. ואני לא אקריא את כל מה שכתבת לי, כי כתבת לי המון, אבל משהו שהוא באמת, הייתי כבר עם דמעות וחנוקה שאת כתבת לי את המשפטים האלו. את זו שהחזרת לי את החשק, הרצון לעבוד כטכנאית ציפורניים. שתביני שמצאתי את עצמי מפנה מקום במחסן, מעמידה את שולחן הציפורניים שלא נגעתי בו שנים ומתחילה להתאמן על שושי, האצבע שלי. אז הכירתי, זה כבר הסוף, סליחה מראש על החפירות, את לא חופרת ואף אחת ממכן לא חופרת, אל תחשבו ככה. כמו שאת אומרת, וגם אם לא תוכלי להתייחס להודעה שלי, דעי תפקידך הוא חשוב, את מדהימה, תמשיכי ומולך יגיע משמיים, זה המעשר שלך לעולם. חזקי וימצי, חוץ מזה הייתי שמחה להכירך באופן אישי. קודם כל, את תמיד מוזמנת לכאן. אני לא יודעת אם זה המעשר שלי, אני יודעת שזה חסד. זה חסד. חסד זה בעצם שאת עושה משהו בשביל מישהו אחר, בלי לקבל תמורה. ובשבילי לעשות חסד כזה, זה לעזור לבונות ציפורניים בתחילת הדרך, בדיוק כמו שאני הייתי בתחילת הדרך, ולא היה מי שיעזור לי. ופתאום יש ערוץ ביוטיוב, יש ערוץ של מישהי שהיא בונה ציפורניים, והיא נותנת את כל הסודות, את כל הטיפים שלה, וזה
זה עוזר, אני קוראת המון תגובות, זה עוזר להרבה מאוד בנות, וזה מבחינתי חסד, כי אני לא מקבלת מהם, מלבד התודה שזה המון, אבל אני לא מקבלת תמורה, סוג של תמורה, תמורת מה שאני נותנת, שבדרך כלל, אני נורא מתנצלת, שבדרך כלל מי שהולכת ללמוד משלמת כסף, ואת כל זה אני עושה כאן ביוטיוב, כי אני נזכרת איך אני ישבתי במקומכם, ואני בכיתי, ואני הייתי מיואשת, ולי לא היה מי שיעזור ברמה הזאת שאני עוזרת היום ללא תמורה. לכן אני לא רואה את זה כמעשר, אני רואה את זה כחסד, ואני גם תמיד אומרת, ברגע שאני נתקלות בסרטון כזה, ואתם מרגישות שתרמתי לכם, ולא משנה על מה זה, על ג'ל, על שיופים, על אקריל, על מכונה, לא משנה על מה, ברגע שאתם נתקלות בסרטון כזה ואתם מרגישות שזה עזר ואתן עושות שיתוף בקיר שלכן בפייסבוק, החסד שלי הולך איתכן וגם אתן עושות חסד כזה. אז תודה רבה גם לך, ממש ממש תודה. אני לא יכולה להקריא את כל מה שרשם, כי אני מרגישה שזה אישי אפילו שלא יודעים שזו את, אבל מאוד ריגשת אותי ואני מאוד אוהבת אותך. ותודה לך, תודה לכן, הצופות, הצופות שצופות בערוץ, על כל הלייקים שלכם, על כל הפרגונים שלכם, על כל ההודעות שלכם, גם מאחורי הקלעים. זה מחמם לי את הלב, זה נותן לי המון המון כוח להמשיך כאן בערוץ. אני לא מאמינה שעברנו כאן את ה-3,000 רשומות. אני התחלתי עם 50 רשומות ולא האמנתי שאני אגיע ל-100. אז היום עברנו את ה-3,000 וזה רק... הולך וגדל וגדל, ואני נורא שמחה שאתן איתי. אז זהו, ענת יושבת שם והיא לא פה מולי, כי אז היא כבר הייתה עושה לי ככה. אני מרגישה שאני כבר מתחילה לחפור יותר מדי. אני אוהבת אתכם המון, תודה, המון תודה לכולכם, ונתראה בסרטון הבא. ואתמול קיבלתי כמה דברים חדשים ולא הספקתי לצלם לכם, אבל כן הספקתי לצלם את הלקוחות.